שלום חברים, סוף סוף אנחנו מגיעים לדברים מעניינים לדעתי. סיימנו עם תעלומת הסוכרים, סלק סוכר לבן או דמררה רום, היה חלק מאוד חשוב, צילמתי הרבה סרטונים, אתם מוזמנים לגשת, וכרגע אנחנו עוברים לטיסות מפירות. כמובן היו גם כל מיני צדדים של אותם נושאים, אבל בעצם, כן, תמרים, ערק תמרים. כמובן שלא היה לנו כרגע שום אניס, אלא בארץ כל תזקיק עממי, מה שנקרא, הוא נקרא ערק. יש לי חבר שקוראים לו עמי, הוא דאג לי, ובסוכות האחרון הביא לי 20 קילו תמרים. אתם יכולים לראות שכל הקופסה 5 קילו. גם כתוב פה תעשייה, כי זה בעצם תמרים סוג ב' שלא נתאים למכירה, תמר מג'ול, אחד מהגדולים בעולם בעיקרון לדעתי, בארץ בוודאי מאוד יפים בדרך כלל, אבל פה כל מיני שעריות, דברים לא מוצלחים, הקיצור הכל ביחד, סלט. בדרך כלל תמרים מג'ול בסופר, עם כל מיני מבצעים, ניתן למצוא ב-20 שקל לקילו, זה אומר שכל הארגזים האלה, אם הייתי קונה לבד, היו עלים לי איזה 400 שקל. אז קודם כל, המון תודה לך, עמי, שדאגת, שהשם יברך אותך, ותסיסות ותזקיקים טובים. אני נאמר אמן, מה שנקרא. טוב, אז נעבור לענייננו. מה אני הולך לעשות? יש לי את המיכל, כמו שאתם זוכרים, אחד משניים, 30 ליטר של שפיידל, הגרמני. ויש לי מיכל הכחול, 120 ליטר, שהוא מעולה, אפשר להכין בו טיסות גדולות. ראיתם כבר שהשתמשתי בהכנת יין, קיבלתי אותו בחינם, ניקיתי, משרת לי טוב מאוד. אני בסין הזמנתי את הנשם אליו, שם יש לי, אתם זוכרים, בסרטון על הנשמים, סיפרתי איך עשיתי איזה קומבינה, נראה, בהמשך אני אחליף את הנשם. אז מה אני רוצה לעשות? בעיקר אני רוצה לעשות כל מיני ניסיונות עם התמרים. אני אחלק את התסיסות, את 15 קילו, שלושת הארגזים האלה נגיד, אני אכין במיכל הכחול ההוא, ואת הארגז ההוא אני אעשה ניסיון, ויעשה תסיסה קודם כל במיכל של 30 ליטר, אבל אני כן רוצה להוסיף, הרי אמרנו, ואני גם ממליץ בפייסבוק, אם מישהו שואל, לכל 5 קילו פירות, להוסיף קילו סוכר. מהסרטון על הסוכרים וסוגם, אתם בטח זוכרים, אני הסברתי, מה טוב ומה רע, אני לא אחזור, ואז אני לוקח ל-5 קילו של הפירות, במיכל השפדל, קילו של סוכר ענבים, שזה דקסטרוס או גלוקוס. רוב הסיכויים שזה דקסטרוס מתירס. עלה לי באזור 9 שקל בחנות טבע, צריך לקנות עוד כנראה, אבל זה ילך ביחד עם זה. אני עושה פשוט רעיון פה לחזק את האלכוהול, זאת אומרת שביציאה אני לא רק אשתמש בסוכרים מהפירות, אלא אני מוסיף עוד קילו של סוכר שלי, אבל סוכר מאוד איכותי, שזה חד סוכר, דקסטרוס, ונראה ונשווה. אז פה אני אקבל הרבה יותר אלכוהול משם, בהשוואה כמובן ל-5 קילו שיש, ומעניין האם לכמה ייפגע, ואם בכלל את הטעם, ונראה. בכלל בתסיסות של הפירות, לא משנה מה, הרי יש לי את התמרים מיובשים, אם נגיד היו תמרים טריים, בכלל היה מאוד קל לאבד אותם, פה קצת צריך לעשות כל מיני טריקים, ונדבר על זה. השלב הראשון, זה איכשהו לטחון את הפירות, במקרה שלנו תמרים. יש לי מטחנת בשר, כזאת ידנית, אתם בטח מכירים, לפחות דור היותר זקן, קניתי את זה ב-100 שקל, ממש לא מזמן, לפני אולי שנתיים, משהו כמו מחנה יהודה אצל איזה זקן, תוצרת סין, אל תחשבו שזה משהו אנטיקה, וינטאז', בכלל לא, אבל אני זוכר עוד בילדות, איך הייתי עוזר לאבא ולאמא, ומה זה התלהבתי מזה, אמרתי אני חייב שאחד כזה, אולי הילדים שלי גם ירצו לעזור מתישהו, להתנסות, תגידו אולי שזה קשה, וזה, אני לא פוחד מעבודה, אני דווקא בכיף, לא חושב ש-20 קילו האלו יותר מדי עבודה באמת.
בעבר עשיתי 5 קילו, היה בסדר. טוב, ברור שזה עבודה, אבל אני רוצה לעבוד עם זה. אתם מוזמנים כבר לקחת מתכנות בשר אוטומטיות וכל מיני מקצצי, לא יודע, ירק ושמירקות, זה דעה ואפשרות שלכם. אני נשאר כמו פעם. אז אמרנו ששלב ראשון זה תחינה, אבל יש פה טריק וטיפ לגבי התמרים. בגלל שהם קשים, אנחנו רוצים שהם טיפה יהיו רכים יותר, וצריך להוציא גם את הגרעין. אז אם אנחנו נתחיל לעשות ולהוציא גרעינים מהפירות היבשים, יהיה מאוד קשה, וגם אחרי זה לתחום קשה. אז מה שאנחנו נעשה כשלב ראשון, אנחנו נכניס את כל הפירות בעצם למים 30-40 מעלות, אפשר גם יותר טיפה, עדיף לא לעבור את ה-50, ואם אתם רוצים להציס את התמרים עם שמרי בר, אז כמובן שזו לא הטמפרטורה, לא תעלה מעל 30-35 מעלות, אחרת הם פשוט ייפגעו ויהרגו. עכשיו, אני הולך להציס את זה עם שמרי ענבים שלי, DV10, הפעם אני לא רוצה להסתבך עם שמרי בר, לא כרגע מה שנקרא, אם יהיו לי עוד הזדמנויות, בעזרת השם לא יהיו, אז בוודאי אני ארצה לעשות גם שמרי בר. כרגע לא. אז מה שאמרנו, את החמש קילו האלה אני מציס עם סוכר ענבים, ו15 קילו אני מציס עזיז, זאת אומרת, רק את הסוכרים מהפירות, עושה ארק איכותי. בארץ יש חברת פלטר, שהם באופן קבוע, יש להם את המשקה שלהם, נקרא מג'ול, זה בעצם אותו ארק שאנחנו עושים עכשיו. הם קונים תמרים מנג'ון, תאמינו שהם לא קונים סוג א' שהולך לסופר, זה בערך אותם חומרים, כמעט על בטוח, בוודאי גם מבחינת חיסכון וכו' וכו' וכו'. ככה זה, אף אחד לא מביא חומרים מצוינים שאפשר למכור אותם לצריכת הזיקוק. אותו דבר גם בדבש ובכל עניין. אוקיי? אז יאללה, לעבודה. ההשריה במים פושרים חמים היא בערך בין שעה לשעתיים, עדיף שעתיים. ושימו לב, אחרי זה לא זורקים את המים, אבל זה כמובן בהמשך. כרגע צריכים להעביר את זה למיכל עם מים חמים. בגלל שאנחנו היום נמצאים כבר בינואר, מיד אחרי חנוכה, 2017, וכמו שאמרתי, עמי הביא לי את כל התמרים בסוכות, אתם מבינים כמה זמן עבר, אז בכמה מהקופסאות כבר ראיתי איזה חיים שלא אמורים להיות, זאת אומרת איזה פרחנים שיושבים שם, הם יצאו מהפירות. אז מה שאני אעשה כרגע, אני אפתח את הקופסאות ויהפוך, אני הכנתי פה גיגית עם מים, מים קרים, פשוט יהפוך לשם שמקסימום הם יטבעו שם, ולא יתחילו לפרפר לי פה במטבח, אשתי לא תאהב את זה. ויעשה מין מיון כזה קטן, התחלתי, לפני שאני משליך את זה למים פושרים חמים. כבר אני שמתי פה את במיכל מים, אני מרתיח את זה, לא מרתיח, מביא לטמפרטורות בערך 50, אני יודע, כן, קרוב ל-50, כי עכשיו קר יחסית. בושלים כרגע 8 מעלות בחוץ, ואז זה מתקרר מאוד מהר. כמו שאמרתי, אני פותח, ומיד אני אשליך את זה. ושם שום דבר לא יעוף לי. איך בצורה כזאת יש פה כל מיני תמרים, יש גם כאלו מקולקלים, יש גם כאלו לגמרי יבשים, כאלו גושים, זה לא מעניין,
אנחנו גם ככה, הכל בסוף מזקקים. אבל אני חייב להגיד ששום דבר בעצם כמעט לא התקלקל. ודאי שהוא כאלה שבפנים, אנחנו בכל מקרה נבדוק אותם מתי שנוצא את הגרעין, אלה בפנים יהיו מקולקלים קצת, ופחות או יותר הכל בסדר גמור, ויצא לנו אחלה ארק בשל שלב. יש לנו כרגע אתם רואים 48.5-6 כמעט 50, אני עצרתי כבר את המתיחה קרוב ל-50, עדיף לא לעבור את ה-50 ככה אנחנו נשאיר, ואני בדיוק העברתי מגיגית את החמשת קילו הראשונים שאני בדיוק עכשיו אכין היום, כי אין כל כך הרבה זמן, ואנחנו יכולים להשליך אותם לתוך המים בצורה כזאת, עם יד אחת כמובן לא נוח. ככה זה נראה, אתם רואים מדהים. אוקיי, אני הוספתי לי פה וחיממתי לי עד ל-50 מעלות בערך 7 ליטר מים. אני תכף אבדוק כמה יש סוכרים, אבל בעיקרון מה שגם עשיתי פעם שעברה וזה היה מאוד מוצלח, תסס מהר וכולי, אני מוסיף באזור 3.5 ליטר מים לקילו של פרי. לסוכר, איפה? הנה פה. לסוכר אני מוסיף 4 ליטר מים לקילו הזה, בגלל שברור שיש פה הרבה פחות סוכרים. כן, ובינתיים שזה יעבוד טוב, אני סוגר עם המיקסר שלי. רואים הפקק, אתם זוכרים, את המיקסר ההוא, הקטן, ל-1.5 סול, שרכשתי באלי אקספרס, עושה לי עבודה מצוינת. ככה זה יחזיק וישמר בערך שעה. זה בדיוק אותה פעולה כמו שעושים עם כל פירות היבשים, פשוט שמים אותם למים בדרך כלל חמים או פושרים לאיזה זמן מה, שהם נהיו יותר רכים, ככה גם עם הצימוקים וכל השאר הפירות היבשים. אוקיי, מה שאני בררתי, בתמרים יש באזור 70% סוכר, כמובן שזה גם יכול לנוע, פרוקטוז, גלוקוז, וגם אפילו סוכרוז יש קצת, זאת אומרת כל מיני סוגים של סוכרים, וזה אומר שלפי החישוב שבדרך כלל נגיד לקילו של סוכר ענבים, או לא משנה איזה סוכר, אני מוסיף 4 ליטר מים, אז אם אנחנו נכפיל את זה ל-0.7, יוצא שמספיק לקילו של תמרים לשים 3 ליטר מים, וזה בהחלט יהיה מספיק לגמרי. זאת אומרת שאני אקח עבור 15 קילו תמרים 15 ליטר מים, ועבור קילו של סוכר עוד 4. זאת אומרת 19 ליטר מים, 5 קילו תמרים וקילו סוכר ענבים. אז בסך הכל יוצא לי שהתסיסה שלי תהיה באזור 20 וקצת ליטרים, כן, אני אומר כולל כל המרכיבים. אז אני אקח את השמרים דיווייסר, שמרי יין שיש לי, אתם בטח מכירים גם מהסרטונים הקודמים, כל הזמן משתמש בהם. אני אקח פה באזור, אני חושב 10 גרם יהיה בהחלט מספיק, כי 20 גרם מוסיפים לי, בין 20-30 גרם מוסיפים לי 100 ליטר של תסיסה, זאת אומרת מעבר מה שצריך. בדיוק 10 גרם, סיד 11, כמו שאני אומר, לא נורא, יש לנו מספיק. וזה עכשיו אני ארבב עם מים 35-40 מעלות. וישיר עד שאני אתחון את התמרים, וכולי, הם כבר, מה שנקרא, יהיו מוכנים מבחינת רגידרציה, זאת אומרת, להשאיר אותם באוויר. וזה שלב השני, אמרנו שלב ראשון, אנחנו בינתיים מכינים את התמרים
מי מים פושרים, 40-50 מעלות, מכינים את השמרים, אחרי שהם יהיו רכים הפירות, שלב השלישי התחינה, ואחרי זה הוספת מים, שמרים ופירות, או דייסה מהפירות שתצא לנו. את המים לא זורקים, זוכרים? הנה הכנתי מים 36 מעלות, לקחתי 40, מקסימלי דווקא יותר מינימלי. יש פה בערך 100 מיליליטר של מים, טיפה אולי קצת יותר, זה לגמרי מספיק ל-10 גרם של השמרים שלי. נוסיף אותם ככה. הנה הם פה למעלה. אני מחכה. נסגור אותם תכף. ושהם יעמדו כמה שיהיה 40 דקות, שעה, עד שאני אכין את החומר גלם. הנה חרישה, הוצאתי את התמרים מהמיכל. שם השארתי את המים, אני אוסיף אותם לתסיסה שלנו. וכרגע מה שאני אעשה, אני אקח את התמר, אוקיי? עכשיו אפרק אותו, ידוק שבפנים הוא בסדר, שמיש מה שנקרא, אקח את ה... הנה, הוא בסדר גמור, אין כלום. אקח את הגרעין לפה, ואת הבשר לפה. וככה נצטרך לעשות לכל את החמש קילויים ולאסוף את המסון גרעינים. לעבודה. יש גם כאלה מקרים, אתם רואים שחור, זה כבר לא שמיש לנו לתסיסה, צריך כמובן רק את התמרים שהם טובים, וזה הולך לא לפה אלא לפח. אוקיי, שלב הפרדה נגמר. הנה, כל הגרעינים, גרעינים של התמרים. ופה, כל חומר גלם לטחינה מוכן. בואו נסתכל מה קרה לשמרים שלנו. איזה יופי, תראה איזה כובע. יפה מאוד. מעולה. לדעתי תסיסה תהיה טובה מאוד. אני עוד מערבב ככה, נותן להם לנשום. איזה קצב טוב, ממש מעולה. נשאר קצת בצד עדיין. זה אני לא הולך לזרוק, אני הולך לשמור את זה בשקית, ואולי נשתמש בזיקוק. אתם תראו באיזה צורה. נכון מעניין? גם לי, נבדוק. וזה עכשיו אנחנו תכף נטחן. את הסוכר, כי נשאר בשם מים, אני אוסיף לתוך המיכל עם מים, כי בינתיים מים חמים, שנמס לי טוב, למרות שחד סוכרים הם נמסים מאוד טוב, כמו שראיתם, וגם ציינתי את זה בעבר. כל הסוכר הנביאים בפנים, כבר ראיתם 1,000 פעם, איך אני מוסיף סוכרים, לא משנה איזה, אחד סוכר, דו סוכר, לא רואים כלום, אבל נראה לי שהסוללה שלי קצת נגמרה, רק עדיין יש בסדר, אני הרבה, זה ממש נמס מאוד מהר, אחד סוכר, מאוד, בדיוק אלה המים שאנחנו עשינו השריה מוקדמת, קודמת, אנחנו לא זורקים אותם, אנחנו לתסיסה כמובן. יש פה 7-7.5 ליטר מים, אני אוסיף עוד, כמו אמרנו, 15 ועוד 4-19 ליטר, אז עוד 12 ליטר בערך אני אוסיף. בעיקרון המלצה 3-3.5 ליטר לכל קילו של תמרים, כן? אנחנו מדברים על תמרים, המלצה על הסוכרים, 3.5-4. עדיפות ל-4, ככה תסיסה תהיה יותר יעילה, יותר מהירה. בקיצור, מים זה טוב רק שמיכל תסיסה ומיכל זיקוק יתאימו לכמויות האלו. את הגרעינים יכולים להקפיא.
ואתה חומר גלם לתחינה. לקח לי בדיוק חצי שעה על השעון להוציא את כל הגרעינים מחמשת קילו של תמרים. עבדתי לבד, כמובן. הרכבתי בצורה כזאת. Это мотхинат басар, как можете мруим. Как это я вот, пони софта творим, и шлаху там липо, обецам отворим от вам. Для вода, они как-то шоот, и камы кахли, а мы шкину. יחסית הולך מאוד בקלות. כמו אתם רואים, צריך עוד. הכל מוכן. לקח לי בדיוק רבע שעה על השעון, מאוד מהר העברתי את זה, ממש כיף, ונשאר לנו הכל לאסוף לתוך המיכל תסיסה, נוסיף שמרים, ויאללה. למיכל שלי אני ביצעתי חיטוי עם הראש על הזיקוק, יש על זה סרטון, זה מאוד מתאים לתסיסות, הרי אני לא הולך לשתות את היין, הולך לזקק, זה לא נורא, אני שופך את קצת את הראש, איזה מים, מנקה ככה, לא היו בעיות עד עכשיו. ודרך אגב, אני לא כל כך חושש לגבי התמרים, כי יש פה המון סוכר. זהו, מעביר את המים שנשארו, אני לוקח עוד מים ומעביר אותם לטמפרטורות 30 מעלות, במיכל, ואחרי זה עוד פעם. גם משליך לתוך המיכל ביחד, וגם את התמרים, ובסוף את השמרים. מים הגיעו ל-30 מעלות, שמתי פה את המיכל, פה את הזוויתי, שהאנבוקסינג שלו, ופה צנית שלו יותר מדי גבוה, אפשר יהיה לכוון, זהו אני פותח. מים גם מתעשר באוויר קצת. לפנים כבר שמתי את התמרים עצמם אחרי תחינה. נשאר רק להרבה טוב. טוב, נחכה עד שכל המים נראית, כמו שאמרנו, 3 ליטר לכל קילו של תמרים, זאת אומרת 5 קילו תמרים, 15 ליטר מים, עוד קילו של חד סוכר דקסטרוז, סוכר ענבים אני הוספתי, ובשבילו אני מוסיף עוד 4 ליטר מים. זאת אומרת, סך הכל 19 ליטר מים, 5 קילו תמרים וקילו דקסטרוז. זה המתכון. כמעט החול. הצלחתי להעביר למיכל, בגלל שזה גבוה וארוך, אז אני לא מצליח. פה נשאר לי הרבה טוב. במשך התסיסה אני גם מערבב כמובן, הנה אתם רואים, הגושים. צריך לערבב טוב, זה ייתן לנו את הסוכר בסוף, ואני מוסיף את השמרים. ובאחרון
אוקיי. זהו, סוגרים. תסעה מוכנה. עברו בערך 20 שעות, וכבר ניתן לראות שתסעה התחילה לעטוף. אין הרבה כל כך בועות, בגלל שהנה, רואים פה את השכבה. בדיוק אתם רואים מפה עד לפה זה שכבה של הפירות עצמם, ופה את הנוזלים. לפי מה שהוספתי אתמול, פשוט לא היה לי כוח, כבר נרדמתי, לא בדקתי כמה אחוזי סוכר. אנחנו נבדוק את זה עכשיו. בואו נוודא מה יש לנו שם בפנים, איך זה נראה. בואו נפתח עכשיו את האחד. זה המצב בפנים, אתם רואים? ככה וככה, הנה זה כל הפירות. לקחתי כף, אנחנו פשוט צריכים כל יום לשבור את הדבר הזה, שלא יווצרו פה כל מיני חיידקים מעל השכבה, כמו ביין. אותו דבר, יש לנו פה את כל הבשר של התמר, איזה מריח. נחמד. מריח נחמד, ואני צריך לשבור את זה. מיד אחד קצת קשה, וככה שוברים. אנחנו נבדוק עם רפרקטומטר כמה יש לנו פה סוכרים. כמובן שעבר קצת זמן, אבל אין מה לעשות, עדיף מכלום. בדקתי כרגע עם רפרקטומטר, הוא מראה 15% סוכר. זה אומר שניתן אפילו להוסיף 2.5 ליטר לכל קילו של פרי, אם אתם רוצים לקבל משהו באזור 20. וכמובן שהטיסה כזו של 15% היא תצוץ יותר מהר, זאת אומרת הטיסה תהיה טובה, מהירה, מאוד נוחה לשמרים, יחסית נמוך, כי הרי זה שמרי שמפניה ויין, לפחות הם רגילים ל-20 עד 25. זהו, כל יום אני ארבב, נראה כמה זמן זה יצוס. זה מצב לבינתיים. ועוד משהו חשוב אנחנו לא עשינו. אנחנו בדקנו את החומציות. הנה מאוד פייג', כן, יש את הסרטון איך רכשתי בעלי אקספרס. דבר מעולה, וכבר מתחיל לעלות אתכם ברמה של העניין והבנה. ובתסיסות, כמובן מיד עדיף לו לרוץ ולקנות כזה דבר, רק זה כל הזמן קורה. אוקיי, קשה לראות קצת, במקום, פשוט מכניס אותו פנימה, נותן לו קצת ככה להרגיש. וזה מראה לנו 5 כרגע. מה יש להגיד, 5.2 עדיף לתסיסות של וויסקי, אבל של הפירות זה לא מספיק חמוץ. 5 זה די גבוה, עכשיו קר, אז אולי אפשר לוותר על זה קצת, למרות שתסיסה תעבור מהר יחסית. אבל יש מצב שעוד תהליכים במקביל לציצה סטנדרטית אלכוהולית תעברו. ניתן האמת להוריד קצת, כמובן כל התיקונים עדיף לעשות לפני הוספת שמרים.
אני חושב, מה נעשה? אפשר להשתמש במיץ לימון טבעי, אפשר במלח לימון. החלטתי לעשות את זה עם לימון, מיץ לימון בעיקרון. יש לי פה איזה חתיכות שנשארו פה ושם. עוד שני לימונים, אתם רואים במצב בסדר, הם בפני בסדר גמור, רק קליפה קצת, זאת אומרת הם כבר כמה שבועות אצלי כנראה במקרר, אז לא חבל להם, יש עוד. מה שאני עושה, אני בדיוק חותך אותם בחצי, ככה. עם יד אחד כמעט בלתי שרי. טוב, הבנתם? אני אקבל חצים. ואז אני סוחב לשם. עכשיו, כמובן פה חשוב לא לעבור את 3.5 בטוח, אחרת הציצה תעבור מאוד יחסית לאט, כמו ביין. אני רוצה להגיע לאזור דווקא 4. לוקח לימון ומוציא מיץ לפה. מה שכן, יש פה גרעינים בדרך כלל, אז תראו מה נעשה. אני אשים את הרשת שגרעינים שבתוך הלימון לא ייכנסו פנימה, כי הם בוודאי יתנו מרירות או משהו כזה. על ידי פעולה הפשוטה הזאת מוצא את המיץ שם. אני אעשה כמה, נבדוק אחרי זה עוד פעם שלא לעבור. וכל פעם כמובן צריך להרבב טוב ולמדוד עם מד. עוד פעם אני חוזר למה אני עושה את זה, כדי להוריד את החמציות של התסיסה, כי כך היא תהיה יותר בריאה, היא תסוס יותר טוב, וקיצור זה ישמור עליה טוב. צריכים קצת חמציות ובתמרים כנראה לא מספיק, נגיד בתפוחים או תפוזים, כל מיני חבר'ה אלו, יש מספיק ופה אין. אותו דבר גם בתמר דרך אגב. הנה סיימתי, נכנס לשם. אתם רואים כמה גרעינים את כל הלימונים, מה שנשאר לנו זה לערבב, פוקף. הנה הוא, לערבב טוב ככה. כל המיץ, אני באמצע גם ערבבתי קצת. ונבדוק לכמה ירד לנו חומציות. פה כמובן צריך לא להגזים, שלא ירד יותר מדי. הנה. קצת לא יגני, אבל נקודה 8 לפחות, קצת צריך להחזיק טיפה, 4.9, 4.8, וואו, את כל לימון שהוספתי בקושי הוריד בלי 2, אתם רואים, זה ממש עם לימון ניתן לקיים מאוד טוב, זאת אומרת קיול עדין. המשמעות, אין יותר מדי לימונים בשביל להוסיף, צריך להוסיף מלח לימון. כמובן, כמו שאני אמרתי כבר ואני מנגיש, צריך לעשות את זה לפני הוספת שמרים. בגלל שאצלי יש כבר שמרים, נראה לי אני אשר ככה. הוספנו קצת לימונים, עם לטעום את זה. האמת, מרגישים טיפונת חמצצות. אולי בהמשך, אולי לא הרבבתי טוב. אז יש מצב שטיפה עוד קצת, זה ירד. אתם יודעים, על הניסוי אני אשאיר את זה ככה, אבל כשנכין את המיכל 120 ליטר שלי עם 15 קילו נוספים, כבר נטפל שם ברצינות ונוריד את זה ל-4, ואז נראה גם איך זה בדיוק יצוץ. בזה נסיים את הניסיונות. הנה המיכל שלי 120 ליטר, אנחנו כבר נמצאים בארגז השני, מה שנקרא. ריססתי את הראש כדי לחטא את המיכל, גם על המיכל כמובן, גם פה ריססתי. אותה פעולה, אני חוזר בקצרה, מה שאני עושה בעצם זה לא השראה בכלל,
פשוט אני רוצה לוודא, כי אני פה, הנה אתם רואים, יש לי פה כל מיני חיות שבגלל שהתמרים, הנה, יש התמרים היו, הנה עוד אחד, בקוסה כמה וכמה שבועות טובות, אז גדלו פה כמה אורחים, הנה עוד אחד. טוב, זה בדיוק המטרה, אני עכשיו שמתי את זה למים, הם לא הצליחו לעוף, נדבקו פה למים, אני נקה, כבר מכין פה במיכל את המים, כדי עוד פעם לשים אותם למים 50 מנות בערך, אחרי זה ננקה מהגרעינים, אותו תהליך חברים, אין משהו חדש, רק מה במקרה הזה ספציפי של שלושת הארגזים האלו, אני לא מוסיף סוכר, זהו. הנה אלה המים אחרי שני ארגזים ופה מיליתי את המיכל שלי שהוא 26 ליטר בטח אתם מכירים אותו טוב מיליתי אותו ב-15 קילו תמרים זה הגיע עד למעלה אני כרגע טיפה מחמם עוד מים כי התמרים הם קרים כמובן ובוודאי שמים התקררו קצת אני אחזיק אותם פה לפחות שעה בינתיים הכין פה את המטבח יש מה לשטוף פה קצת אני אסגור גם עם המכסה וככה שעה זה ישכם ואז אני אוכל מה שנקרא המכסה שלי הנה המכסה כמו שאתם זוכרים אוקיי, אני אסגור זה, האמיתי ככה שישב בטמפרטורת 50 ואחרי זה פשוט לא צריך לא סכין לא כלום מוצאים כמו שראיתם את הגרעינים בלי שום בעיה הרבה עבודה לא מעט הרבה עבודה יש לי הלילה ומחר יום שישי יש לי קצת זמן המים שנשאר תראו כל זה מלא פירות זה מה שאני צריך עוד לטחון וזה שימו לב כל זה כל זה זה גרעינים לא יודע כמה פירות יש פה 15 קילו זה לא מעט לקח לי שעה וחצי טוב לטחון ולמיכל זהו סיימתי לאבד את ה... אם שלנו, זה המצב. צריך עוד לנקות הרבה. זה מיכל. זאת אומרת, פה יש כרגע 7 ליטר מים שכנתי, וכל זה זה מדהים. בינתיים שאין הרבה מים, נוח עשית להרבב טיפה, ויש לי כבר 20 ליטר מוכנים. בעזר 30 מיות, אני אכין עוד בסך הכל אני רוצה בעיקרון לפי שיטה 3 ליטר כל קילו, זאת אומרת 45, מקסימום 50 ליטר אני אוסיף כי יש לי פה מקום שיותר מים יותר טוב אנחנו לא שותים את זה מזקקים כף עומד וואי וואי אז מד סוכרים הראה לנו שהתפיסה שלנו היא בעלת 13% סוכר בלבד זאת אומרת גיללתי יותר מדי מים נשאר רק לבדוק את החומציות אתם זוכרים? שם זה היה 5 שיותר מים
ואחד מברס, זה מן סתם בסיס עוד יותר גבוה, זאת אומרת פחות חומצי, חייבים לעשות משהו עם זה. שש וחמש. טוב, עדיין מעל שש אפילו. טוב, מה שאני אעשה, אני אקח את המלח לימון, הרבה ומים פושרים, ונשפוך. אני אקח בינתיים גרם אחד לכל קילו, זאת אומרת 15 גרם. אולי אני אקח קודם אשים 7 גרם, אחרי זה עוד 7, שלא לחרוג יותר מדי מחומציות. אחרת אני אתחיל פה לשחק פינג פונג, להוסיף חומצה, להוסיף בסיס, חומצה בסיס. הבסיס אצלנו יכול להיות או סודה לשתייה, ויש גם כאלה שמשתמשים בגיר. כן, גיר, מה שפעם היו מצרים על הלוח, גיר הוא בסיס גם טוב מאוד. וזול. יש לי מלח לימון. מגמת, ניקח קודם כמו שאמרנו 7 גרם, בסדר 10, אבל נצטרך שיהיה 7, ואחרי זה עוד פעם פשוט מוסיף מים חמים. Ну, пошли мухамим. Тоф, я на новый сыграм. Сама сыграм. Цикляр бэв. Шакон на мэс. Ахай за шухим. Шли по, это шмарим шли. Они лакеях и 75 грамм. זה הרבה, אבל בטוח היה טוב. אוקיי, יש לנו פה 10 גרם מלח לימון, 50 ליטר שנוזלים, ועוד 15 של פירות. מאוד חשוב לעשות את זה. את הורדת החומציות לפני אספת שמרים. שמרים מאוד מאוד רגישים לכל שינויים, גם טמפרטורה, גם חומציות, בסיס כמה שינויים. ну, נגיד, מעניין מה יהיה עכשיו. טוב. מד. בסך הכל 10 גרם. חמישים ותשע. היה 60 ו... זאת אומרת אפשר חופשי להוסיף עוד 10 גרם אפילו יותר כדי להוריד, אז נוסיף נגיד עוד 15 גרם. הנה 16 גרם של מלח לימון נוספים. קח מים, קצת חיממתי, נליך את האור יותר מהר, הקו שלי, הקו שלי ערבוף, נערבוף, אוקיי, עוד 16 גרם של חומצה, נערבב ונבדוק עוד פעם.
זה מה שבסך הכל אנחנו נכנסנו שזה 5 גרם. בעיקרון אנשים או חבר שלי ארקדי שאני ממליץ לעשות את ה... זאת אומרת להחמיץ, להוספת חומצה לתסיסה עד למצב שכאילו מרגישים מין בטעם תפוח חמוץ מתוק משהו כזה. טוב, לא כל כך יוב, היה 5-9. ומשארמה. כן. ומשארמה. טוב. אני אוסיף עוד. נוספתי כמה פעמים מלח לימון. אני חושב שאוספתי איזה 120 גרם בסך הכל. מעל 100 בטוח. ויאן, אתם זוכרים 5 ו-6. יש לנו 50 ליטר נוזלים, טיפה יותר. כרגע יש לנו 4 ו-4. לפי הטעם, יש כמה צמצות כזאת, כמו בתפוח, וזה מה ש... וזה מה שבדיוק המליצו לי. מה שארקדי סיפר, שכך הוא עושה, זאת אומרת, זה בדיוק באזור 4. קצת יותר. יופי. עם זה אנחנו סידרנו. השמרים שלנו. ובחלון היא... זהו. יופי, עכשיו נשאר רק עוד צד נערבב, אפשר לסגור, ללכת לשם. זהו, תסיסה מוכנה, נעקוב גם אחריה. שלב הזה תודה חברים, לילה טוב. עברו בערך 48 שעות מאז שהכנו את התסיסה. הנשם עובד פעם ב... באמת, מה שנקרא, אתמול היה יותר, יותר אקטיבי. נראה מה שלנו בפנים. אוקיי, אני אפתח. מיד אחד לא נוח כל כך. יפה. והנה יש לנו כובע. הכוונה לכל הפרי. תראו איזה וזה. זה נכון. מאוד דבק יש לנו פה. פה הרבה הרבה פירות. 15 קילו. נעשה עכשיו punch down. תראו, בעצם אנחנו מצד אחד יכלתי לקחת את הפירות לדוגמה לזרוק, אבל אנחנו בוודאי לא יכולים, כי ברור שזה נותן טעמים נוספים, וגם המיצוי, הרי זה לא מיץ מהתמרים, כל הסוכרים וכל מה שאנחנו מציסים בעצם נמצאים בתוך הדבר הזה. מצד שני, פה למעלה, בחלק הזה יכולים להיות חיידקים שיכולים לקלקל את ה... נעשה כן עם מגע עם אלכוהול או עם נוזלים. אז כמו בכל תסיסה עם החתיכות ופירות, אנחנו צריכים לעשות ערבוב ולערבב את כל הפרי הזה פעם ביום או פעם ביומיים לפחות, ולעשות את זה טוב. זה גם יסיע לתסיסה יותר מהירה, וגם אנחנו לא נקבל איזה זיהום
יש אפשר לקבל, במיוחד שאם אין לנו מחלים שהם סגורים הרמטי. עכשיו ריח, אלכוהול מרגיש גם תמרים, מרגיש תמרים. טוב טוב, את כל הכל. שימו את זה למטה. אני באמת הזמנתי קף מנרוסטה, ניסינו, אמור להגיע את אותו. אולי בהמשך בסרטון אתם כבר תראו אותי מערבב עם קו נורמלי ולא עם הפלסטיק הזה, כי בטח שמדובר על מחלים, פה יש 60 ליטר של סיסה, הדבר הזה כבר צעצוע בעצם, זה כמו שיותר רציני, כדי לעשות ערבוב חוטף, אחרת אפשר להרבב עד מחר. זהו, בעיקרון אין פה מה להסיף, מערבבים פעם ביום, סימן שמיניות כאלה, מערבב טוב, ומצפים לטובה, כבר ניפגש בזיקוק, אני חושב, את כל כך מלארות, בוודאי נראה לקראת הסוף מתי שכל כובע תרד, כן, שמסתיים התסיסה, אין בוט, פחמן דו חמצני לא מתבצע, זה לא יוצר, ואז הוא לא מלא את כל הפירות האלה, הם יורדים ביחד עם שמרים למטה, ופה נכנסים לנושא של סינון. גם לא הכי נעים, במיוחד שיש את הדסק כזו, אבל צד שני, אם אתם רוצים לקבל בסוף דברים טעימים, חייבים להתגבר גם עם החלק הזה. הנה עבר בדיוק 8 שעות, אתם רואים מה הקצב עכשיו ומה השתנה? כמעט וכלום, זאת אומרת רק שברתי את הכובע הזאת, זאת אומרת כל השכבה למעלה של הפירות, וזה אומר שלמטה מתחתיה, כי הרי אמרתי 48 שעות בערך אני לא נגעתי בתסיסה, פשוט לא היה לי זמן, זה לא שתקני, לא, היה עדיף גם לערבב את זה גם אחרי זה כבר ליום למחרת. אז בעצם שמרים התערבו שם מספיק, אבל ועכשיו, אחרי הערבוב שלי, הם קיבלו חמצן, ואתם רואים מה הקצב כרגע. ברור גם שחלק מהמשקים ירד, ככה אני רואה לפי גם תיסה עם הגלוקוז, שחלק מהשכבה יורדת אחרי הערבוב ראשון כבר, זאת אומרת הייתה כבדה, עלתה להם בהתחלה, אבל אחרי זה היא יורדת, השכבה יותר דקה, גם פחמן דו חמצני עובר יותר. דרכה, זאת אומרת לא נשאר שם בפנים, לא הולך להיות מה שנקרא סביבה לחוצה כזו. כן, זה מה שרציתי לספר, תראו איזה יופי. לעומת שבחדר כרגע אני מאמין 20 מעלות, 21, אידיאלי האמת, חורף בירושלים, בלי חימום של חדר, אידיאלי לשמרי ענבים, לתסיסה. וזה תוסס ככה בגלל שכמו שראיתם, בהכנה של התסיסה יש לנו 13% סוכר, שזה יחסית מעט, תסיסה מאוד מהירה אמורה להיות, כי שמרים מאוד חזקים ומעט יחסית סוכר לכמות הנוזלים, ואני מאמין שזה בקצב כזה תוך שבוע, כן, אפילו פחות. בדיוק עבר שבוע, 7 ימים, אפשר לראות שנשם בעצם לא מתרומם יותר. מצד שני הוא עדיין למעלה, הוא לא ירד, זאת אומרת יש לחץ בפנים, יש פחמן דו חמצני, אנחנו נבדוק מה קורה שם. אוקיי, הנה זה המצב, מה אנחנו רואים? בעצם אנחנו רואים שכל השכבה, אתם רואים, כל השכבה ההתחלתית היא עכשיו ירדה, יש רק את השכבה הקונה של הפירות עצמם, כן? את הבשר של הפירות ירד, כרגע יש לנו רק שכבה מאוד קטנה מלמעלה. הנה מה שצף, אתם יכולים לראות מקום לפי הטעם. הכל מר, היה טיפה חמוץ, הרי הוספתי את המיץ לימון, איך אנחנו יודעים,
שמי ערבובים, כמובן מלמטה תעלה לנו את חלקיקי פירות, אתם רואים כבר זה לא צלול, אולי קודם היה צלול, צריך לערבב את זה טוב, בשביל זה אני צריך להוריד את האור, עוד מעט זה חוזר, אוקיי, כשאני מערבב אנחנו מסתכלים על קצב, אתם שומעים? יש עדיין גזים, זאת אומרת שהתוצאה עדיין נמשכת פשוט בקצב מאוד מאוד איטי, זאת אומרת שאני עוד אשאיר את המיכל בין חצי שבוע לשבוע, ניתן לזה להצטנן טוב, זאת אומרת שכל השמרים, כל השירות ירדו, אז אני אעביר למיכל אחר לתסיסה שנינית. בינתיים זה המצב, מאוד מהר תסס, תוך שבוע, שבע ימים, בגלל ששמרי יין, שמרי שמפניה שהוספתם מאוד מאוד חזקים, טורפים כל הסוכר שיש, בלי בעיה, וגם כמובן שהתסיסה הייתה לא כל כך אלכוהולית, התחלה מבחינת הסוכרים, הספציפית מיכל, או 30 ליטר, אתם זוכרים, הוספתי סוכר, אז אני הוספתי עוד קילו של גלוקוז, אתם זוכרים ש-OG, כן, זה רמת הסוכר ההתחלתי, באחוזים היה 15, חסית מעט, בגלל זה זה גם תסס די מהר. טמפרטורה פה נמצאת באזור 20, שמאוד מתאים לשמרי יין. אז תסיסה שניונית, זיקוק ראשון שני, וטעימות, זה מה שם בתוכנית. הסתיימה לגמרי תסיסה עם התמרים, בתוספת סוכר. ניתן בבירור לראות את ה... אתם רואים פה? השכבה הזאת של נוזלים צלולים, זאת אומרת תסיסה, ופה המשקים. גם מבחינת המרה פה. נגיד לנו שתסיסה הסתיימה. יש עוד קצת קצב, אבל באמת עכשיו פשוט טיפה הזזתי את המיכל. בעיקרון אני יודע בבירור שהכל הסתיים, אין כמעט כלום, וצריך כל להעביר לזיקוק. ויותר נכון קודם אולי לתסיסה שנינית, אחרי זה לזיקוק. זה מה שאני אעשה בהמשך. אוקיי, וזה המיכל. הנה עכשיו רואים יפה מאוד, אתם רואים? פה משקים, פה נוזלים. נתראה בזיקוק כבר, או בסינון, נחליט. וגם במיכל הגדול כבר תסיסה הסתיימה של התמרים. נרשם שקט, אני אבדוק מה יש לנו בתוך המיכל, וכל אני יודע שברור שתסיסה, הנה, ניתן לראות, זה ממש עכשיו רגוע, ייקח אולי כמה ימים עד שזה יצטנן, אני גם אקח את השכבה העליונה ושכבה התחתונה, אני פשוט אצטרך לסנן ולקחת שמרים לתסיסה שניונית, אחרי זה זיקוק גם עוזר. כרגע יש לנו מיכל עם תסיסה מתמרים ללא תוספת שום סוכר. אני מזכיר פשוט לחבר'ה. אוקיי, נחכה, נסנן ונזקק.